שלום כולם, כאן יפה אלר. עוד שנייה התחזית מתחילה. אני רק רוצה להזכיר שיש קורסים חדשים שנפתחים. קורס פרונטלי בראשון לחודש, ראשון לאוגוסט. סליחה, קורס זום בראשון לאוגוסט, קורס פרונטלי בשלישי לאוגוסט וקורס מתקדמות בשמיני לאוגוסט. זה הזמן להירשם, כי מי שנרשם בשבוע וחצי האחרונים, המחיר עולה. כרגע יש עדיין מחירים זולים, בעוד שבוע המחיר עולה. זה הזמן להירשם לקבוצות האלה אם אתם רוצות להיות בהם. הפרטים נמצאים מתחת, והנה התחזית לשבוע הקרוב. שלום כולם, כאן ניה פיילר, אני כאן עם המסר האסטרולוגי השבועי לשבוע שבין 15 ל-24 ליולי 2021. פה אני מדברת על המרק השמימי שכולנו שוחות בו, בנות כל המזלות, שמשפיע על כולנו. בחלק הראשון אני מדברת בעברית, בחלק השני באסטרולוגית, אז ככה שיש משהו לכולנו. אז קודם כל, מה זו התקופה הזאת? התקופה הזאת היא מלאה ביצירתיות, היא מלאה בדמיון, היא יכולה להיות מלאה ברומנטיקה, היא יכולה להיות תקופה שבה אנחנו מתחברות ומקבלות עוצמה, נטענות באנרגיה טובה מחדש דרך הטבע, דרך הפשטות, דרך החופש, דרך החלומות והדמיון והמוזיקה והיצירתיות והרוחניות שיש בכל אחת ואחד מאיתנו, דרך המעשים והרצונות והשאיפות והחלומות המשותפים שיש לנו, בני האדם, באופן כללי. כל המקומות האלה כרגע הם מקומות שיכולים לספק נחמה. הנחמה הזאת באמת מורגשת, כלומר נדרשת. הרבה מאיתנו יכולים להרגיש פשוט עייפים, אנחנו יכולות להרגיש מותשות, אנחנו יכולות להרגיש שכל מה שבא לנו זה לישון ולחלום ולנוח. כולנו מרגישים את זה עכשיו, פשוט כולם מרגישים את זה עכשיו. כל מי שאני מדברת איתו לפחות מרגיש באיזשהו מקום את התחושה הזאת שכרגע זה כל מה שבא לעשות. יש איזשהו סוג של הצפה מההשתנות הבלתי נגמרת של העולם בחוץ, של המציאות בחוץ, מזה שהאי ודאות כל הזמן מרימה את ראשה. חשוב מאוד בסוף שבוע הזה לא להיות אגרסיבי מדי, טוטלי מדי, לא להיות אובססיביות וקומפולסיביות, באמת לשים לב מה מניע אותה. למה אנחנו מונעות כפי שאנחנו מונעות? מה המנגנון אולי חצי מודע שעומד מאחורי מה שבעצם אנחנו כל כך רוצים, כל כך רוצות? למה זה כל כך חשוב לנו? להסתכל על זה בצורה מודעת יעשה לנו טוב דרך הסוף שבוע. וכשאנחנו נכנסות לשבוע הבא, באמת זמן מצוין לעבוד על תקשורת מקרבת, לעבוד על תקשורת מרפא, לעבוד על תקשורת שיכולה בעצם לקחת פצעים שיושבים שם לא מעט זמן ולעבוד בעדינות על ריפוי שלהם, על ניקוי של הקשרים שלנו עם הסביבה. בתוך התהליך הזה אנחנו גם יכולים להחליט שלמען הבריאות הנפשית והאחרת שלנו אנחנו משנים דברים, גם אם זה אומר להפסיק מערכות יחסים שהיו בתוך החיים שלנו, או אולי להפסיק חלק ממה שאנחנו עושים או עם מי שאנחנו נפגשים. אלה בהחלט זמנים שבהם המעגלים שלנו, מעגלים החברתיים שלנו והסביבה שלנו יכולה להתחדש ולהשתנות. וטוב מאוד שאנחנו נהיה גמישות וגמישים ולא נחליט שמה שהיה שם פעם צריך להיות שם תמיד, אלא באמת להבין שצד אחד לא זורקים תינוק עם מים של אמבטיה וצריך מאוד לכבד את מי ואת מה שנמצא בחיים שלנו כרגע. מצד שני, כן, יש צורך בעדכון, יש צורך בשינוי, ומי שלא עושה את השינוי הזה בסופו של דבר נותר או נותר מאחור, בין אם זה במוקדם או במאוחר. סוף השבוע הבא הוא השיא האנרגטי של החודש. כלומר, ככל שאנחנו מתקרבים יותר אל סוף שבוע הבא, אנחנו מרגישים את האנרגיות מתעצמות, אנחנו יכולים להרגיש את זה גם באיזשהו רצון בלתי נדלה, להנות, להרגיש, לחוש, לאהוב, לספק את עצמנו באיזושהי דרך. זה יופי של זמן לעלות במשקל. אז שימו לב, מכולסטרול, סוכר, משקל, כל הדברים האלה, לא להגזים בכל צורה ואופן.
מצד שני, זה יופי של זמן לאהבה, זה יופי של זמן להנאות, זה יופי של זמן לאיזשהו קתרזיס כזה מכל החיים שלנו בתוך המימד החומרי, אבל צריך גם להיזהר מבזבוזים ומהגזמות, כפי שאמרתי קודם. ממש יום שבת הבא הוא נקודת השיא, יש לנו ריח מלא במזל דלי, במעלה הראשונה של מזל דלי, והוא ככה מסמל את הצורך שלנו להיות חלק מקהילה. הוא מסמל את הצורך שלנו להיות חלק מקהילה שבאיזשהו מקום אנחנו מאמינות או מאמינים שהיא גם עושה טוב לעולם, עושה טוב לאחרים, שאנחנו מקדמים משהו, שאולי יש משהו שיוצא כנגד הקונסנזוס, כנגד המקובל, שמקדם דברים עם איזשהו ידע חדיש ועדכני יותר, כנגד המערכות השולטות. זה ירח מלא מרדני, זה ירח מלא שאין לו הרבה סבלנות לחכות, ושהוא מאוד רוצה לשים שם דברים בצורה מאוד ברורה, גם תקשורתית, גם בתוך המערכות השולטות. יש שם איזשהו קונפליקט עם איזשהו רצון לטרנספורמציה ושינוי בתוך הירח הזה, וזה לא הירח שמבטר בקלות. כלומר, כל האנרגיות האלה בעצם נמצאות בנו כרגע, וזה לא רע, כי זה, אם אנחנו מדברות רגע שוב על העייפות וההתשה שדיברנו עליה קודם, והרצון רק לברוח ולחלום, אז הנה הכוחות שמאפשרים לנו להתמודד עם המציאות, לשנות אותה, לעדכן אותה ולהביא אותה לכדי מקום יותר טוב, לא רק בשבילנו אלא בשביל כולם. התקשורת שלנו בסוף שבוע הבא היא פשוט יכולה להיות משהו מאוד מופלא, יצירתי, רוחני, מקרב. אפשר לחלום ביחד, אפשר לעשות דברים ביחד. אז באמת לחפש את אחינו ואחיותינו שם מסביב, שהם שותפינו למסע. אז בואו נדבר על השבוע הקרוב במובנים אסטרולוגיים. יום חמישי, ה-15 לחודש, השמש במשולש לנפטון. זה הדמיון, הרומנטיקה והרצון לברוח עליה דיברתי. ביום שבת, השמש במולות לפלוטו. זה האינטנסיביות, הטוטליות והדרמטיות שיש להימנע מהן, וגם הטרנספורמטיביות שפועלת עלינו בזמן הזה שדיברתי עליה קודם. ביום שני, ה-19 לחודש, שהוא יום די קשה מבחינה אנרגטית, שצריך לשים לב אליו קצת. צריך לפעול למען תקשורת מקרבת, צריך לפעול למען תקשורת מרפא, כי אחרת היא יכולה להיות בדיוק ההפך, היא יכולה להיות קצת פוגנית, כשמרקורי כוכב התקשורת במרובה לחירון הפצוע מרפא. ביום שלישי, ה-20 לחודש, מרקורי גם יהיה במשושה לאורנוס, הצורך באמת להתקדם וגם לשנות ולחדש את המעגלים החברתיים שלנו. ביום חמישי, 22 לחודש, ונוס, כוכב מערכות היחסים והכספים, אל מול יופיטר, המרחיב הגדול. זה הצורך לא להגזים מצד אחד, אבל ליהנות מצד שני. באמת זמן כיפי מהבחינות האלה. וביום שבת, 24 לחודש, יש לנו את הירח המלא במעלה הראשונה של מזל דלי. יש שם גם צמידות לפלוטו בגדי, יש שם גם מולות למרקורי, יש שם גם צמידות, אפשר לומר, לשבתאי, ממש גבולית. הירח הזה, כמו שאמרתי, הוא גם מרדני, הוא גם דורש טרנספורמציה, הוא גם מדבר על להשתית רעיונות חדשים, וכל הדברים האלה צריכים לעשות עם הרבה נבונות, כמו שאומרים. גם מרקורי, כוכב התקשורת במשולש לנפטון בזמן הזה, זה באמת הזמן לחלום ביחד, לדבר ביחד ולפעול כתקשורת מקרבת, תקשורת רוחנית, תקשורת יצירתית. יופי של זמן לכתוב, יופי של זמן להמציא דברים. דמיון עובד פה שעות נוספות, בטוב ולרע, בזמן הזה. תודה רבה. כשאתם מקשיבים ומקשיבות, כשאתם מגיבים ומגיבות, כשאתם משתפים ומשתפות את הסרטונים האלה, ובכלל, כשאתם מפיצים את האור שלכם, כשאתם לא נכנעים לחושך שנמצא בתוך כל אחת ואחד מאיתנו, שההחלטה היומיומית של כולנו היא להשתפר כבני אדם, להבין שאם אנחנו משנות את עצמנו, אנחנו משנות את העולם, ואין דרך אחרת לעשות את זה. אז שנחיה הרבה ונשגשג, כי אני יפה אליו. להתראות.